שלום, שמי גיא שני. אני חבר סגל במחלקה להנדסת מערכות תוכנה ומידע, ומכהן כראש התוכנית להנדסת תוכנה. אני אסביר לכם כאן על הנדסת תוכנה, שהיא תוכנית לימודים משותפת למחלקה למדעי המחשב ולמחלקה להנדסת מערכות תוכנה ומידע. לפני כן כמה מילים עליי. תחום המחקר העיקרי שלי הוא בינה מלאכותית. בתוך תחום ענק זה אני מתמחה בבעיות תכנון אוטומטי, המאפשרות לרובוטים לתכנן לבד כיצד למלא את משימותיהם. בעיניי כתיבת תוכנה היא תחום יצירתי מאוד, שדורש התמודדות עם אתגרים מרתקים. אני אוהב מאוד לכתוב קוד. אז מה זה הנדסת תוכנה? הנדסת תוכנה עוסקת ביצירת מערכות תוכנה גדולות ומורכבות, המחייבות אינטראקציה מורכבת בין מספר גורמים. בתחום זה אנחנו מתעניינים בשאלות כגון, כיצד להבין את צרכי הלקוח, כיצד לתכנן מערכות תוכנה גדולות, כיצד לממש רכיבים שונים בתוכנה, כגון ממשק משתמש, בסיסי נתונים ותהליכים מורכבים, כיצד להגדיר ולממש אלגוריתמים יעילים. אז למה כדאי ללמוד הנדסת תוכנה? כי זה המקצוע המתאים ביותר למתכנתים בהייטק. כי העולם נשען יותר ויותר על מערכות ממוחשבות, ולא נראה שבעתיד הקרוב יהיה תחליף למתכנתים מוכשרים. כי השוק צמא למתכנתים ומתגמל בהתאם. כי מדובר בעבודה יצירתית ומאתגרת. ניתן להתפתח לכיוונים רבים, מראייה ממוחשבת או בינה מלאכותית, דרך תכנון מערכות ועד להובלה של חברות תוכנה. האם הנדסת תוכנה הוא תחום שמתאים לכם? אם אתם אוהבים אתגרים ולא חוששים מלהתמודד עם בעיות קשות, התשובה היא כן. צריך נטייה מתמטית, יכולת ניתוח בעיות וזיהוי פתרונות. אפשר ללמוד לתכנת רק בעבודה קשה ובאימון רב, לכן צריך להשקיע ולהתאמן שעות רבות. אז גם את זה חשוב שתדעו. אז אילו מסלולי התמחות יש אצלנו? יש אצלנו מגוון של מגמות. Machine Learning, למידת מכונה, Cyber Security, אבטחת מערכות, פיתוח אלגוריתמים, בינה מלאכותית ועוד ועוד. איך בנויה תוכנית הלימודים? בשנה הראשונה מתמקדים בקורסי יסוד במתמטיקה ובקורסי תכנות בסיסיים. בשנה השנייה לומדים בעיקר קורסי יסוד באלגוריתמיקה ובמבנה המחשב. בשנה השלישית לומדים קורסי ליבה, כגון בסיסי נתונים, ממשקי אדם מחשב, אבטחת מערכות תוכנה וכן הלאה. בשנה הרביעית לומדים בעיקר קורסי בחירה, ובמקביל מתרכזים בפרויקט הגמר ההנדסי, בו מפתחים מערכת תוכנה גדולה. כיצד תוכנית הלימודים מכינה את הסטודנטים לעתיד? בוגרי התוכנית מיועדים כמשרה ראשונה להשתלב כמתכנתים בתעשיית ההייטק. במהלך הלימודים תתמקצעו בכתיבת תוכנה. תלמדו כיצד להתמודד עם כל שלבי תהליך פיתוח התוכנה. החל מהגדרת הדרישות ותכנון המערכת, דרך מימוש התוכנה וכלה בבדיקות המערכת. תלמדו מגוון כלים הנדרשים מכל מתכנת. בסיסי נתונים, אבטחת תוכנה, בדיקות תוכנה ועוד. תלמדו להבין ולפתח אלגוריתמים לפתרון בעיות מורכבות. תחשפו לנושאים הנמצאים בחזית המחקר במדעי המחשב. במה עוסקים הבוגרים של הנדסת תוכנה? מה בפועל עושה מהנדס תוכנה? הבוגרים של הנדסת תוכנה מתחילים בדרך כלל כמתכנתים בחברות ההייטק. מתכנת מקבל אחריותו בדרך כלל רכיב מסוים בתוכנה, אותה מפתחת החברה, ואחרי לפיתוח הרכיב, תיקון תקלות וכן הלאה. בהמשך, מהנדס התוכנה יכול להתקדם לתפקידי פיתוח אלגוריתמים, תפקידי תכנון מערכות תוכנה או תפקידי ניהול. מה ההבדל בין הנדסת תוכנה, הנדסת מערכות מידע ומדעי המחשב? סטודנטים רבים מתלבטים בין התוכניות במדעי המחשב, הנדסת מערכות מידע, הנדסת נתונים והנדסת תוכנה. התוכנית למדעי המחשב הינה תוכנית תלת-שנתית, המתמקדת בתכנון ויישום אלגוריתמים. רוב הנושאים הנלמדים במדעי המחשב נלמדים גם בהנדסת תוכנה. עם זאת, עקב השנה החסרה, תלמידי מדעי המחשב אינם נוגעים בנושאים רבים החשובים למתכנתים, כגון תכנות מערכות תוכנה, בדיקות תוכנה, בסיסי נתונים, אבטחת מחשבים, ממשקי אדם מחשב ועוד. התוכנית להנדסת מערכות מידע והתוכנית להנדסת נתונים מתמקדות בתחום של מערכות לניהול, איסוף וניתוח מידע רב. תוכניות אלו מכסות גם הן נושאים רבים הנלמדים בהנדסת תוכנה. החוסקות באופן חלקי בלבד בנושאי תכנון תוכנה. אינן מעמיקות כמונו בתחום האלגוריתמיקה. התוכנית להנדסת תוכנה מכילה את הנושאים החשובים ביותר עבור מהנדס תוכנה משתי תוכניות אלו. למה כדאי ללמוד תחום זה דווקא באוניברסיטת בן גוריון שבנגב? אין עוד תוכנית הנדסת תוכנה דומה לשלנו באף אוניברסיטה בארץ. התוכנית שלנו היא תוכנית משותפת למדעי המחשב, המתמחים בפיתוח אלגוריתמים ובאספקטים התיאורטיים של תוכנות מחשב, והנדסת מערכות מידע, המתמחה בצדדים המעשיים של תחומי התוכנה. יחד זהו שילוב מנצח, המקנה לסטודנטים יסודות תיאורטיים ומעשיים חזקים גם יחד. אני מקווה שנתתי תשובות לשאלות החשובות ושסייעתי לכם לדעת קצת יותר על הנדסת תוכנה. אם תרצו להתייעץ בנושא רישום וקבלה, תוכלו תמיד לפנות למוקד הרישום שלנו, לפי הפרטים שמופיעים למטה. לשאלות נוספות בנושאים אקדמיים ותוכניות הלימודים, מוזמנים לפנות ישירות אלינו.
להתראות בקמפוס.